ממשיכים, לא צריך פתיח רבותיי, אנחנו בהמשך פתרון שאלת מסה. ההקלטה הקודמת כרגע בעיבוד, אבל כבר הלינקים שלה נמצאים באתר. אגב, מי שלא בקבוצה שלי, יש לכם פלייליסט באתר לדעתי, עם כל ההקלטות שלי, אז זה נמצא שם. הקבוצה שלי יש לה גם את זה באתר עצמו. אוקיי, אז אנחנו נכנסים כעת לישורת האחרונה של שאלת המסה, הידועה בכינויה אריאל. ואנחנו רוצים בשאלה הזו לבצע את התיקונים הנדרשים כדי לערוך את הדוחות. עכשיו, בואו נראה איך ילך לנו, כן? אם נספיק, נערוך את הדוחות, אם לא נספיק, אז לפחות נדע את התיקונים, ואני אעלה לכם דוחות מלאים אחר כך, בסדר? אני אשב איתכם בלילה, אני אסדר לכם דוחות. עכשיו, אנחנו רוצים להתחיל, כל נתון הולך לקבל ביטוי מסוים בתיקון מסוים, ובואו תראו איך אני הולך לעשות את זה ביחד איתכם. עכשיו, הערה מאוד קטנה, בהרבה מקרים אני דורש פקודות מסוימות, אבל אם לא דרשתי פקודות, לא חייבים לבצע אותן, זה עניין של טעם. אתם מבינים? כלומר, כפי שציינתי, במבחן לא נדרוש פקודות על כל התיקונים. נדרוש פקודות על חלק, אני יכול לדרוש על תיקון, על שניים, תלוי במקרה מה שבא לי. כל מקרה, אני הולך להציג את זה פה, ואנחנו אומרים כך, איך מתקנים את הטבלה על פי הנתונים הנוספים. אז אני אומר כך, קודם כל, יש לי יתרת הוצאות מראש לתחילת השנה. כאן זה לעבוד לפי הסדר. כשיש לי יתרת הוצאות מראש לתחילת השנה, אז התהליך הבסיסי שלי, הופ, התהליך הבסיסי שלי בא ואומר, צריך לעדכן אותן. למה? כי לא העניקו ביטוי לעובדה שהשתמשתי במחצית, בשנה שלמה מתוך השנתיים, ב-2023. איך אני עושה את זה? בואו נראה ביחד. אז אני לוקח את הטבלה הזאת, אני אעשה <אח> אחרי תיקונים, אפשר שזה יהיה על אותה טבלה בעיקרון, גיס? אני אקח את הטבלה אחרי תיקונים, בואו איתי, אני אקח את המתוקי הזה. אופ, סליחה. כן, לא צריך את הסך הכל כרגע. אני מעתיק אותו לפה, רגע. פסט ספיישל ואליוס. אין נאמבר ככה. מצוין. עוד דבר שאני רק אעתיק לפה, זה יהיה את העודפים. הופה, יתרת פתיחה שכבר מצאתי קודם, אם הכל בסדר איתי, 657, ואז. מה אומר הנתון הראשון? הנתון הראשון אמר, ואני מדבר לאט, שימו לב, אמרו תקשיב אחי, אתה לא ניצ... ניצלת במהלך 2023 מחצית מתוך הוצאות הניקיון, שסכומן לשנתיים היה 95. זה אומר, אך יקר, שתיקח את ה-71.25, שזו היתרה לתחילת שנה, ותוריד ממנה את העלות של שנה שלמה, כל שנת 2023, שבה השתמשת, שהיא 95 חלקי 2. מה? איך הגעת, שי? אז לאט אני רושם את זה, פה, קודם כל בצבע נוסף פה, ואני אכתוב פה הערה, New Comment, ואני אומר, ידוע, נתון, נקודותיים, שווי השירות לשנתיים הוא 95 נקודה, זה נתון בשאלה. לכן, שווי שירות לשנה הוא 47.5, כאשר מנצלים ב-2023 שנת שירות כזו, יש להקטין את היתרה מהסכום המקורי שנשאר ממנה, ‫שבעים ואחת נקודה משהו, ‫בסכום זה. כלומר, לאט. פה הייתה יתרה של 71.25, כי הייתה יתרה לשנתיים, וניצלתי עוד ב-2022, חצי שנה מתוך השנתיים. כך נשארתי עם יתרה שמתאימה לשנה וחצי, שהיא הדבר הזה. עד לסוף השנה אני ניצלתי עוד שנה שלמה. שנה שלמה, חבר'ה, זה 95 חלקי שתיים. ועכשיו, אחרי שעשיתי את זה, ההוצאות מראש בגין ניקיון זה לא יתרת פתיחה, אלא זו כבר יתרה מעודכנת, nicely done. עכשיו, דבר מאוד חשוב, נעשה את זה רגע פה בפורמטים, סטרייק טרו, כי זה כבר לא ל-2023, דבר מאוד חשוב, תמיד ולעולם, כאשר אני מבצע תיקון מסוים, זה תמיד יהיה בשני מקומות לפחות. יש כאלה שאוהבים לרשום על זה פקודות יומן, יש כאלו שפשוט אוהבים לתקן, תלוי מה הנסיבות, אבל בשונה משחזורים, תמיד ולעולם הערכים אחרי תיקונים כוללים על כל תיקון שינוי בשני מקומות, אז יש לי הוצאות מראש בגין ניקיון, ויש לי גם להגדיל את הוצאות הניקיון באותו הסכום. כלומר, הוצאות הניקיון פה היו חמישים, ואני מגדיל אותן גם ב-47.5. בואו נרשום את זה גם פה למטה בצורה מפורטת, שיהיה ברור, הוצאות ניקיון והוצאות ניקיון מראש ל-1 בינואר 2023. נאמר כך, כנתון, הוצאות ניקיון מראש לשנתיים, 95. יתרת, הוצאות ניקיון ל-1 בינואר 2023, אחרי חצי שנה מתוך השנתיים, ובעצם 95 מינוס, למרות שזה כתוב למעלה, אני מסביר את זה עוד פעם, כי חלק מהחבר'ה לא הבינו את זה קודם, 95, חצי שנה מתוך השנתיים, זה כמו להגיד ירד רבע, בסדר? חצי שנה מתוך השנתיים ירד רבע, זה היה 71, נקודה וחמש, וזה היה נתון קודם, בטבלה לפני תיקונים. עכשיו מה שקרה, זה שניצלנו עוד שנה שלמה. לנצל עוד שנה שלמה מתוך שנתיים, זה לא להוריד רבע מה95 זה להוריד חצי ממה שנותר. 71.25 פחות 95 וחמש חלקי 2 ואז אני נשאר פה למעלה. עם 23.75. כלומר, יתרת הוצאות ניקיון מראש ל-31 בדצמבר 2023, זה הסכום הזה, רגע, כבר נזיז, וזה ההסבר הראשון שלי, אוקיי? Okay? זה. זה קודם כל תיקון ראשון. עכשיו רגע, כדי, רגע, יש לי כאן שאלה בצ'אט. ניצלנו שנה וחצי, אבל חצי שנה כבר הבאתי לביטוי, נשאר עוד שנה לנצל. בסדר? כאן זה רבע שנה שחלפה עד לתחילת שנה, וכאן... מעניין. אם את רוצה, את יכולה להגיד 95 פחות 95 חלקי 2 כפול 1.5, אבל בגלל שמאוד חשוב להפריד בין מה שהיה עד תחילת שנה, לפני תיקונים, לבין מה שקרה עד סוף השנה, אז עשיתי את זה בתהליך. לפני תיקונים זה אחרי חצי שנה, שזה רבע מהסכום, ואחרי תיקונים זה להוריד חצי נוסף על שנה שלמה. בסדר? זה התהליך, תנסו לרגע להסתכל על זה ולעדכן אותי מה לא ברור, כי... ביקשתי, נתבקשתי להסביר את זה יותר לאט, אבל אני פשוט רוצה להבהיר, במקום סתם לחזור על עצמי, אז תגידו לי בבקשה פה בסעיפים, אם יש מיקוד מאוד מסוים. כי כאן זה חצי שנה מתוך שנתיים, אז הורדתי רבע, ואז הורדתי עוד שנה, שזה שנה מתוך שנתיים, אז תגידו לי מה פה צריך להסביר עליו יותר. למה לא הוספתי אותם? שואל יוסף. לא הוספתי לאן? זו היתרה של הוצאות מראש, בסדר? ההוצאות מראש שטרם נוצלו זה בעצם רבע מהסכום, כי רבע נוצל ב-2022, אני אולי ארשום פה, זה מתאר את הניצול מ-1 ביולי 22 עד סוף 22, וזה היה רבע, כי זה היה חצי שנה מתוך ארבע שנים, אחר כך ניצלתי עוד שנה עבור 2023 וננצל שנה מתוך השנתיים זה להוריד עוד חצי. בסדר? זה נכס והוא לאט לאט יורד כשאני מנצל אותו. תוצאות מראש זה נכס. אני יכול כאילו לקחת את ה-71.25 כפול 1 חלקי 3 ואז יוצא לי את המספר הזה? 71.25? כפול שליש? כן. כן. אתה יכול, כן. כי זה בעצם שנה וחצי, ואתה נשארת עם חצי שנה, שזה שליש. כל אחד איכשהו אוהב. עכשיו, כדי לרשום הקטנה בהוצאות ניקיון מראש, הפקודה היא, וזה כבר קשור לחשבונות חתך, חובה הוצאות ניקיון, זכות הוצאות ניקיון, מראש, כך זה עובד על סכום ההפרש. 95 חלקי 2, זה הניצול שעשיתי השנה. ‫עכשיו, למה זו הפקודה, חבר'ה? קודם כל כי הוצאות ניקיון מראש, מה לעשות? הן קטנות בהתאם לסכום שלהן לשנה אחת, כי ניצלתי השנה הוצאות ניקיון לשנה. לכן הסכום הזה, המינוס 47.5, הקטין לי את הנכס מראש. ‫קיטון בנכס ובזכות. מעבר לכך, כשאני מנצל את הנכס, נרשמת הוצאה, ולכן גם צריך לציין חובה הוצאות ניקיון. אז בעצם מה שאני אומר זה, במילים פשוטות, השנה ניצלנו מחצית מהסכם הניקיון, שסכומו הכולל 95, כלומר ניצלנו 47.5, שזה 95 חלקי 2 אם תרצו, ובגין סכום זה, הניצול הנוסף של שירותי הניקיון, עלינו לרשום הוצאה נוספת. בסך הכל, חשבון הוצאות הניקיון לאחר תיקון זה יהיה, נרשום את זה אפילו פה, סכום הוצאות ניקיון נתון לפני שינויים או לפני תיקון, הוא היה 50. ואז הוספתי לו, את הניצול של חצי מההסכם הישן כדי להגדיל אותו, כדי לבטא אותו בצורה נכונה, אוסף הוצאות ניקיון שנה של הסכם נוסף, 47 וחצי, שני אלה ביחד גרמו לסעיף הוצאות הניקיון לגדול ל-97 וחצי. אופס, אנחנו עושים את זה באדום אולי. אוקיי? Okay. זהו. אז התחלתי מ-95, הורדתי רבע, כי עברה חצי שנה מתוך שנתיים זה רבע. אחר כך עברה עוד שנה, הורדתי 95 חלקי 2, כי שנה מ-2 זה חצי. זהו. עכשיו, סיימתי עם התיקון של הוצאות הניקיון. אגב, לא ביקשתי פה פקודה. אבל אילו לא הייתי מבקש פקודה, אז זה הסיפור פה. ואני עובר לצעד הבא. נתון נוסף, כשמספרו בלטינית, הוצאות שכר. או, זה מתחבר גם להערה שלכם קודם. כאשר ישנן הוצאות שכר, אני צריך לדאוג להביא לידי ביטוי את השכר ששולם. וגם את השכר שטרם שולם. עכשיו, השכר ששולם נרשם, תכף תדבר על המשמעות שלו, השכר שטרם שולם דורש התאמה נוספת, ואני אסביר למה אני מתכוון. קודם כל, אני טוען ככה. אין ספק שהשכר שטרם שולם, נכון לתחילת שנה, שסכומו 12, במהלך השנה אני שילמתי אותו, בסדר? זה שכר של דצמבר שנה קודמת, ושולם השנה אין שאלה. מנהל החשבונות לא רשם את הסכום ששולם כדי להקטין את ההתחייבות, זו טעות שלו. הוא היה צריך לרשום חלק מהסכום כנגד הוצאות שכר לשלם. לכן, פקודת היומן הראשונה תהיה לאפס את הוצאות שכר לשלם הישנות, ולשנות בהתאם את הוצאות השכר. דרך אחרת להסתכל על זה, למי שמעדיף את הגישה שאנחנו עשינו בשיעורים, זה עניין של טעם, כל מרצה מלמד אחרת, זה לבוא ולהגיד דבר פשוט. ברור לי לחלוטין שהוצאות השכר לשלם היו 12, וברור לי לחלוטין שהוצאות השכר לשלם לתום השנה חייבות להיות 18. למה? כי השכר שטרם שולם לתום 23, הערך המעודכן, הפך להיות 18 במקום 12. ההתחייבות גדלה. לכן, כדי לעדכן את זה, אני צריך ללכת על התהליך הבא, בואו איתי לפה. רגע, רגע, רגע. פה. הוצאות שכר לשלם. נו, לפה. רגע, שואל זמזם. אם רשמנו פקודות יומן ולא צריך, מורידים נקודות? ממש לא. הוצאות שכר לשלם, ואז אנחנו אומרים כך. בהנהלת החשבונות נרשם חובה, אני רק מזכיר לכם את השיטה שעשינו בשיעורים, חובה הוצאות שכר, 210, זכות מזומן, 210. עכשיו, הוצאות השכר בפועל, בדוחות הכספיים, אם אתם זוכרים, הן חייבות להיות לפי השכר החודשי, שזה שמונה עשרה, כפול מספר החודשים, שתים עשרה. מנהל החשבונות לא רשם את זה כי הוא עשה טעות, אבל אתם צריכים לדעת, דקה אני עושה פה חץ כדי להסביר, שאם כנתון, הוצאות השכר לכל חודש השנה הן שווי השכר לכל אחד מחודשי אלפיים עשרים ושלוש, כנתון הוא 18. לכן הוצאות השכר בדוחות, לפי חשבונאות, חייב להיות 18 כפול 12 שווה 216. עכשיו, איך יכול להיות שמנהל החשבונות רשם 210 במקום 216? הוא לא עדכן. מה הוא לא עדכן? תעודת עדכון שרק אותה נרשום, אם נדרש כמובן, לדעתי זה הדרך הכי קלה, כי לאט צריך להגדיל את הוצאות השכר בעוד ששת אלפים שקלים, חובה הוצאות שכר שש, ושימו לב טוב, זכות הוצאות שכר לשלם גם שש. ברגע שאני רושם את הפקודה הזו, גייז, זה הופך לי את התהליך למה זה נוח, כי אחרי הפקודה הזו, היתרות המעודכנות שאותן אני מעתיק למעלה, תהיינה הוצאות שכר, סכום עדכני, 216, הם היו 210, הגדלתי ל-216, אני מאוד שמח על זה, והוצאות שכר לשלם, הן היו 12, אבל עכשיו הגדלתי את ההתחייבות בעוד 6, ולכן היא הפכה להיות 18. אז אלה שני העדכונים שלי לגבי לרשום הוצאה נוספת, ולהגדיל את ההתחייבות בגין שכר דצמבר, כי בשנה הזו יתרתה היא 18 ולא 12. למה הגדלתי ב-6? זה פשוט הפער פה. את רואה שירה? כשעברתי מ-210 ל-216, השינוי פה הוא 6, גידול בהוצאה של 6. בסדר? זה הדרך שבה אני לפחות אהבתי לעבוד. אני בודק מה הנהלת החשבונות רשמה, אני בודק מה צריך להיות לפי ההגדרה, ואז. Um, לא משתמשים קודם ביתרת פקודת חתך, ומשם ממשיכים. תלוי במרצה, יכול להיות שהתרגלת לעשות לסגור את היתרה הישנה ואז לפתוח? יכול להיות. אני תמיד אוהב לעבוד על הפרשים. אני אומר, הייתה לי יתרת הוצאות שכר לשלם של 12, היא צריכה להיות 18, אני מגדיל אותה ב-6. אוקיי. Um, okay. ואז אנחנו uh, בעצם uh, עוברים לפה. בואו נראה, הוצאות שכר לשלם. ברגע שאני עושה את זה, אגב, הדבר הזה נמחק לגמרי. וגם אם לא הבנתי את זה קומפלט, חבר'ה, אני מקווה שכן תבינו דבר פשוט. נכון לתום 2023, השכר היחידי שעדיין לא שולם הוא השכר של דצמבר 2023. והשכר של דצמבר 2023, שטרם שולם, בין אם אהבתם את הפקודה שלי ובין אם לא, הוא שמונה עשרה. חוץ מזה, אמרנו שגם ההוצאות של השכר גדלות באותו סכום, זה כבר לא לפני עדכונים, זה הוצאות שכר סופיות לדיווח, והן יהפכו להיות 216 גם. עכשיו, זה מאוד חשוב, חבר'ה, כי לפעמים קורה, אני מדבר על עצמי כסטודנט, שוואלה, לא הבנתי מה הוא רוצה, והניסוח מסתרבה לי, ו... ופקודת התאמה, ואם עלה. תמיד תזכרו שגם בגיהנום יש מקומות עם צל. ולמה אני מתכוון? שגם אם לא הבנתי את כל התהליך של ה-216 ותיקונים ודלתא, אני כן אמור להבין שההתחייבות היחידה בגין שכר לתום השנה היא רק על דצמבר והיא 18,000 כנתון, אז כבר יש לי חצי מהניקוט, אתם מבינים? תלכו גם על הקטע הזה. יוסף שואל אותי, למה אתה לא מוסיף שורה למטה של הפקודות? אני מוסיף שורות לפקודות רק כאשר הפקודה כוללת חשבון שלא הופיע במקור. למשל, תכף נראה, הוצאות פחת. אין פה, אז אני אוסיף פקודה. למשל, הוצאות הפרשה לחובות מסופקים. אין פה, אני אוסיף שורה. אבל אם כבר יש לי שורה של הוצאות שכר, אז אני יכול להכניס לתוכה את התיקון, ואני לא חייב לפתוח שורה נוספת. עכשיו, אם בא לך לפתוח שורה נוספת, וכשאתה עורך את הדוחות לעשות את החיבור, אין לי בעיה בכלל. מה שנוח לך, אחי, זה בסדר. אז זה התיקון השני שלי, nicely done. ועכשיו אני עובר לשני תיקונים לגבי מכונות חימום נקניק, שזה אריאל מאוד אוהב, ומחשבים. אז בואו נראה. נלך לפה, נלך לפה בעדינות. ואני אומר ככה, רכוש קבוע, עדכון פחת ומכירה. עדכון פחת זה הכי קלאסי. תמיד כשאני רואה רכוש קבוע, אני יודע שצריך פחת. ואני אומר כך, רישום הוצאות פחת. אפשר לעבוד גם בלי פקודות, לדעתי פקודות זה עוזר. ואני אומר, תמיד הפקודה על פחת, היא חובה הוצאות פחת וזכות פחת נצבר. עכשיו, הפחת שלנו ב-2023 הוא רק עד המכירה, כלומר, 1 בינואר עד 1 ביולי. נכון, גייז? אין לי מה לעשות עכשיו חישוב של הוצאות פחת על שנה שלמה, אם ב-1 ביולי הפריט הזה נעלם ממני. זה קו ישר, אז. עלות, 500. פחות גרת או שיער, באמת קוראים לזה בסיס פחת, אבל עלות פחות גרת או שיער, חלקי תקופת הפחתה, שמונה שנים, כפול, שימו לב תיזהרו, לא מדובר פה בשלוש שנים וחצי או בשנתיים וחצי או בשלוש, זה לא הסיפור פה. יש כאן חצי שנה, נקודה. כי מה שאני מחפש פה חבר'ה, כרגע, זה לא את הפחת הנצבר הסופי, אלא כמה הוצאות פחת היו ברווח והפסד של השנה, בסדר? הוצאות זה של השנה, של 2023. והשנה, הפריט היה אצלי, מ-1 בינואר עד 1 ביולי, חצי שנה זה הסכום. 500 או 400 בעצם חלקי 8, אם אני עושה פחות 100, כפול חצי, וזה הסיפור. עכשיו, מעבר לעובדה הזו, אני רוצה גם לרשום את המכירה, וזה יותר מסובך. אז בואו נרשום מכירת הרכוש הקבוע, כמובן, לא כל הרכוש, אלא רק מכונות הנקניק, לאט ובעדינות. קודם כל, אני בא ואומר, תסכימו איתי שכשאני מוכר רכוש קבוע, הפריט עצמו נעלם. לכן, לא חובה לעבוד לפי הסדר הזה, אבל זכות מכונות נקניק, עלות. זכות מכונות נקניק זה בעצם לאפס את העלות של הפריט שנמכר, כי הוא כבר לא קיים. הפריט הזה שנמכר עלה 500, הוא כבר לא קיים, אני מאפס את כל העלות, את כל ה-500. אם הייתי מוכר רק חצי מהפריט, אז הייתי מאפס 250, זה לא המקרה פה. עוד דבר שאני רוצה לעשות, זה לאפס את הפחת הנצבר. מה זאת אומרת, שי? לחבר'ה שלי תמיד אמרתי, אם אתה מוכר פריט רכוש קבוע, אתה חייב למכור את הפחת הנצבר, ממש כשם שאם אתה מוכר חולצה שיש עליה כתם, אתה מוכר גם את החולצה וגם את הכתם, נכון? אתה נפטר מהכל. פחת נצבר באופן כללי הוא בזכות, לכן כשאתה מקטין אותו, זה בדיוק להפך ממה שכתוב פה, זה בחובה. חובה, פחת נצבר. עכשיו שנייה אחת, בעוד שכאן רשמתי רק הוצאות פחת על השנה, כשאני מוכר, אני רוצה לאפס את כל הפחת הנצבר שהיה אי פעם. וכל הפחת הנצבר שהיה אי פעם, לאט, זה לפי 500 מינוס 100 חלקי 8. בגלל שאני מאפס את כל הפחת הנצבר שהיה אי פעם, אז לאט לאט, מ-1 ביולי 2020, כמה שנים חלפו עד למועד המכירה 1 ביולי 23. יש לי עד 1 ביולי 21. עד 1 ביולי 22, ואז עוד שנה, שלוש שנים, עד 1 ביולי 2023. בסדר? Okay? עד אמצע 21, עד אמצע 22 ועד אמצע 23 עברו שלוש שנים. שימה שואלת, האם תמיד הוצאות הפחת זה רק על שנה ספציפית? כן. הוצאות פחת זה ברווח והפסד? רווח והפסד הוא רק על השנה הספציפית תמיד. אין דבר כזה שאני כותב הוצאה על שנים קודמות. הוצאות פחת, הוצאות חשמל, הוצאות ניקיון, הוצאות הפרשה לחובות מסופקים, כל ההוצאות זה רק על השנה. לעומת זאת, פחת נצבר, אם אני מאפס אותו, אני מאפס את הכל. יוסף שואל, למה אתה מכפיל בשנים ולא בחודשים? זה עניין שלך. אם אתה רוצה, אתה יכול לחלק את זה ב-96, ואז לכפול ב-36. אבל כשזה פחת על פני שנים, יותר נוח לי לעבוד על שנים. בסדר? כתוב שהפחת הוא על שמונה שנים, לכן הדבר הזה הוא לשנה, וכדי להגיע לשלוש שנים, אני כופל בשלוש. אם אתה רוצה לעשות בחודשים, אתה יכול. שמונה שנים זה תשעים ושישה חודשים ואז, אבל זה פחות טבעי בפחתים. פריסה לחודשים אני יותר אוהב על הוצאות כמו ניקיון, שכר דירה וכאלה. פחתים אני תמיד אוהב לעבוד בשנים. עכשיו, לא סיימתי, כי כשמכרתי את המכונה גם קיבלתי כסף. אני צריך להגדיל גם את המזומן בהתאם לתמורה שנתקבלה, שהיא 180. איפה זה נתון? פה. ואחרון, אחרון חביב, קבלו. סך הכל החובה פה זה 330. סך הכל הזכות פה זה... 500. כדי לאזן את הפקודה, הדבר היחידי שיכול להיות זה חובה הפסד הון, או זכות רווח הון. תלוי מה הדרך הטובה ביותר לאזן את הפקודה. אני טוען שאם אני ארשום פה משהו בזכות, נדפקתי. כי הזכות פה יהיה גדול מהחובה. לכן, אני טוען שמדובר בחובה הפסד הון, לפי ההפרש. עכשיו, חלק יכולים להגיד לי שהאיכון זה לא מובן. אפשר את הפסד ההון בדרך אחרת? אז בהחלט, את הפסד ההון ניתן לחשב גם בצורה ישירה. כך, לוקחים את התמורה שהיא 180 ומורידים ממנה גודל שנקרא עלות מופחתת. מה זה עלות מופחתת? זו לפי ההגדרה העלות שהיא 500 בניכוי הפחת הנצבר שהוא 150. נרשום את זה, זה יוצא 350. שום כאן עלות בניכוי פחת נצבר ערב המכירה. כאשר נוצר הפרש שלילי בין התמורה לבין העלות המופחתת, זה נקרא הפסד הון. ולכן זה הסכום כאן, ולכן הוא בחובה, כי מדובר בהפסד. רגע, בואו נראה את השאלה שהייתה בצ'אט פה, ואז נראה גם איך אני מסדר את זה. אם היה לנו הפסד מהעסקה, כן, אז תכף נראה שזה עובר להכנסות והוצאות אחרות, ומבחינת הרישומים עצמם בחשבונות, אז בואו נראה. קודם כל, אני צריך לאפס את עלות הפריט שנמכר. ולכן זה אומר שהסעיף שנקרא מכונות נקניק, מקו עלות, הולך להיות אפס, זה קודם כל, אחרי תיקון. עוד דבר שהולך לקרות זה שהפחת הנצבר, בגלל שאיפסתי אותו, הופך להיות אפס גם. זה מבחינת היתרות, אחרי כל העדכונים. עוד דבר שקורה זה שצריך להגדיל את המזומן. הוא לא הסכום הסופי, אלא להגדיל אותו, תכף נראה, ב, 105, סליחה, ב 180 תכף נראה. פלוס 180, נעשה פה פלוס, שיהיה ברור. וזה לא היתרה הסופית, אלא זה רק ההגדלה. ועוד דבר קטן שאני רוצה לעשות, זה לפתוח שורה חדשה נוספת, שלא הייתה בטבלה, שנקרא לה הפסד הון, כי היא לא הייתה בטבלה, לא היה דבר כזה, כי לא רשמו את ההפסד. והיא תהיה בהוצאות, כמו כל הפסד, 170. חוץ מזה, אני רק צריך לדאוג לרשום גם את הוצאות הפחת, שזו גם שורה חדשה בגין הפקודה הזו, וזה הכל. אז הרבה בלאגן, זה היה אחד הסעיפים היותר מורכבים, אבל זה התהליך שלו. רשמתי הוצאות, פחת נצבע רשמתי, אבל איפסתי. המכונה מתאפסת, המזומן גדל, ורושמים גם הפסד. הפסדון זה בהוצאות, נכון? כל הפסד הוא סוג של הוצאה. אי אפשר להגדיל את המזומן ב-10? לא, כי המזומן שקיבלתי היה 180. אתה לא יכול לבוא ולהגיד שהוא גדל רק ב-10. אגד שואלת, למה אתה מאבד את ה... מאפס את העלות ואת הפחת? כי הפריט לא אצלי. אז אם הפריט לא אצלי, אז גם העלות שלו וגם הפחת הנצבר לא קיימים. לא את הוצאות הפחת, אותן אני לא מאפס, הפחת הנצבר לא קיים. כי בעצם כל הפריט, כולל ירידת הערך שלו, כבר לא אצלי. אממ, רגע, רווח יירשם כפרמיה? לא. רווח יירשם כהכנסות פשוט. אז עדן זה גם מה שאמרתי קודם לרגהד, שבעצם כשאני מוכר פריט, אין דבר כזה להשאיר את הפחת הנצבר שלו, בסדר? כל הפריט הולך, כולל ירידת הערך שלו. אז זהו. עכשיו אנחנו ניקח את הפריטים האלה, בגלל שזה הרבה פריטים, כדי לא להתבלבל, כשהם יהיו מול העיניים, אני אקח אותם רגע איתי למעלה. זה אחד הסעיפים היותר מורכבים, וטוב שאנחנו מתעכבים עליו. סעיף חשוב, רגע. הנה, בוא אליי, קופי, יפה מאוד. עולה למעלה, עולה למעלה, דקה. שם את זה פשוט מול העיניים, כן? זה לא שאני עושה פה משהו מיוחד כדי לא לשגע אתכם, פשוט. אז הנה. אז קודם כל הוצאות פחת נקניק לא היו, אז אני מייצר שורה חדשה. הוצאות פחת מכונת נקניק, זה בהוצאות וזה 25. Um, חוץ מזה, מכונות נקניק עלות מתאפסות. מכונות yes. נקניק פחת נצבר מתאפסות, כי כשמכרתי פריט, תמיד גם העלות שלו וגם הפחת הנצבר מתאפסות. הוצאות הפחת לא מתאפסות, אבל העלות והפחת הנצבר, הנכס עצמו כבר לא אצלי. שורה חדשה של הפסד הון, שהיא סוג של הוצאה, 170, אם זה היה רווח הון, הייתי רושם גם שורה חדשה, אבל רושם את זה בעמודה של הכנסות, שהיא עמודה אחת קודם. ואחרון אחרון חביב, המזומן עצמו, פה, גדל בעוד 180. יפה. רומנטי מאוד. סעיף הקשה הזה? אין ספק. לדעתי הסעיפים הבאים הם פחות נוראיים, כי בדרך כלל סעיף של מכירת רכוש קבוע והתאמות חתך אלה הסעיפים היותר מורכבים, אבל בואו נראה. רגע. כן, יכול להוסיף. פה מזומן, נרשום פה הערה. המזומן, רגע. המזומן גדל ב-180 כדי לבטא את ההשפעה של תמורה ממכירת מכונות נקניק. בסך 180 שלא נרשמה, לפני כן על פי נתוני השאלה. אמ�, אוקיי, בואו נראה מה עוד יש כאן. מכונות יופי. מחשבים ניידים. מחשבים ניידים זה יחסית יחסית פשוט, כי את הכאב הראש האמיתי שלהם כבר סגרתי פה. כלומר, אני יכול אשכרה לקחת את הדבר הזה, ופשוט להגיד שכל מה שאני רוצה לעשות זה להתקדם עם המחשבים הללו עוד שנה. כלומר, גייז ובקופי-פייסט זה הכי קל, אבל גם לעשות את זה מחדש, או לשים את זה ליד מול העיניים ולעשות את זה בשנייה, זה לא בעיה. אני רושם כאן עדכון הוצאות פחת, מחשבים ניידים, בגין 2023, והפחת הנצבר לתום השנה, לסוף 2023, כי קודם לכן הוא היה רק לסוף 22, תחילת 23, עכשיו אני רוצה פחת לעוד שנה אחת שלמה. אז כשאני רושם את הפחת לעוד שנה שלמה, אני אומר, הוצאות פחת נוספות, 2023. הפסד הון זה נכנס ברווח והפסד תחת הוצאות אחרות. כן, שירה, אני קצת עברתי כבר מאז, אני יכול לעזור לך בסוף אם את רוצה. הפסד הון נכנס ברווח והפסד תחת הוצאות אחרות בהחלט כן. עכשיו, הוצאות הפחת הנוספות ב-2023, זה בהגדרה אותו רעיון בדיוק, רק מה לדאוג לעדכן בהתאם לספרה החדשה. כלומר, בגלל שאני כרגע עברתי ל-2023, אז הספרה שאיתה אני רוצה לעבוד ולפיה אני רוצה להקצות את הפחת, הניצ... או את הפחת הנוסף, היא הספרה 4. תראו, הגדלתי אותה שתהיה מאוד בולטת, שבה אני משתמש כרגע. והספרה הזו, פשוט משתנה פה במונה של החישוב, בסכום הספרות, וכמובן שזה משפיע על התוצאה ועל הוצאות הפחת הנוספות שאני ארשום. בסדר? את הדבר הזה אני רוצה לשקף כפקודה נוספת. פקודת היומן שתירשם לרישום הוצאות פחת היא פקודה סטנדרטית, חובה הוצאות פחת. זה הוצאות פחת של מחשבים לדעתי. זכות פחת נצבר מחשבים. בסכום הזה שהוא 93, בסדר? Okay? עכשיו, בזכות הפקודה הזו, מה שהולך להיות זה שיתרת פחת נצבר, מחשבים, לסוף השנה, פחת נצבר, דגש נצבר, זה בעצם יכלול גם את הפחת שכבר היה, בתוספת הפחת הנוסף הזה, זה יהיה ערך העדכני לעדכון בדיווחים, שוב, למה מי שלא רואה עם המעברים שעשיתי? זה פחת נצבר שנה קודמת, ועוד תוספת של פחת על השנה הנוכחית, ויש גם חשבון חדש שנקרא הוצאות פחת או פחת מחשבים, רק על השנה, הוצאות זה תמיד רק על השנה, רק על 2023, שגם כתבתי קודם בפקודה, אבל אני ארשום את זה גם פה. אז אלה בעצם שני הערכים שאני רוצה להיות מסוגל לעדכן אותם למעלה. אז בואו נראה. איפה היה לי פה? פחת נצבר, מחשבים. זה כאן, כתוב מינוס 116, זה נכון. ואז לדבר הזה אני הוספתי, וזה גם יהיה במינוס, את הסכום הנוסף של ה-93.333. וזה כמובן אמור להוביל אותי ל-210, בואו נראה, כן, בדיוק זה. נרשום את זה פה גם בהערה למי שאוהב. נרשום את זה פה, רגע, קומנט, הוספנו פחת בגין שנת 2023, שסכומו 93333, ראו חישוב למטה. נופי? וגם הוצאות הפחת, בגין המחשבים לשנה הזו בלבד, זה חשבון חדש. זה היה 93, 333 בהוצאות, וגם פה וזה בסדר. זהו. אז גם הסעיף הזה מאחוריי, שימו לב, ברגע שלא הייתה מכירה של רכוש קבוע, אז זה לא היה מאוד נורא, כי רק לשים לב טוב לפחת, חובה הוצאות פחת בחשבון חדש. זכות פחת נצבר להגדיל את הפחת הנצבר הקיים. ברגע שעשיתי את זה, הפחת הנצבר הוא גם באמת מעודכן לתום השנה, ואני לא צריך להוסיף כאן עוד רכיבים. גם פה זה כבר מעודכן, אני יכול למחוק את זה. אוי, צ'וק צ'וק. פורמטי יופי, רגע. אוקיי. כמעט סיימתי לעדכן את הדברים הכבדים. בואו נראה מה עוד יש פה. מחשבים ניידים סגרנו, אה, אוקיי. יתרות מלאי, עדכנתי כבר, זה ישן, אבל החברה מחשבת את יתרת ההפרשה, על זה צריך לדבר, בסדר? מה שאנחנו באנו ואמרנו זה בעצם את הדבר הבא. אם אני באמת רוצה לעדכן את הוצאות ההפרשה לחובות מסופקים, אני צריך לעבוד לפי תהליך, ותכף ניזכר בו. אבל רגע לפני שנעשה את זה, הוצאות הפרשה לחובות מסופקים, קוראים לזה הוצאות על חם, או הוצאות חומס, עניין של טעם ועניין של מרצה. ואני רוצה לעדכן אותן ל-2023, ותכף נראה למה אני מתכוון. עכשיו, קודם כל אומרת מיטל, שייקה, את הדוחות רווח והפסד ומאזן, נדרש לכתוב ליד כל ערך מאיפה לקחנו אותו, שפשוט לרשום את הערכים נטו. אם הדוח שלך יהיה סבבה, אז אפשר פשוט לרשום את הנטו, אין בעיה. אם את לא בטוחה במשהו, כדאי לרשום למתרגל ככה בקטנה בצד, מה לקחת? זה כבר עניין של ביטחון עצמי, כדי שיהיה אפשר אולי להתחשב קצת יותר בדרך. עכשיו אנחנו אומרים את הדבר הנחמד הבא. בגדול, אם כל מה שאני רוצה זה את הוצאות ההפרשה לחובות מסופקים, אז שימו לב לתהליך שאיתו אני עובד. אני יודע שיש לנו יתרת או יתרת הפרשה לחובות מסופקים ל-1 31 ל בינואר 2023, בסדר? Yeah. ככה עשינו את זה בכיתה, זה אחד מהדברים הבודדים שעשינו עם כרטיס, שאמרנו שבגדול יתרת ההפרשה לחובות מסופקים ההתחלתית, היא יכולה להיות בזכות, בסכום מסוים, ואני יודע מה הסכום שלה. היא הייתה בדיוק, פה ראינו קודם, זה היה חמש וחצי. בסדר? עכשיו, אם אני רוצה לדעת מה הוצאות ההלכה, אני חייב לדעת שני דברים, גאיס. אני חייב לדעת אם היה חוב אבוד, אבל פה למזלנו לא היה. לדעתי, אם אביב תפתרו שאלה קטנה שיש בחוב אבוד, כאן אין. ואני צריך גם לדעת מה יתרת ההפרשה לחובות מסופקים לסוף השנה. עכשיו, כדי לדעת מה יתרת ההפרשה לחובות מסופקים לסוף שנה, אני צריך שני נתונים. אני צריך לדעת מה אחוז ההפרשה, לפי איזה אחוז מחשבים אותה, ומהי יתרת הלקוחות, העדכנית כמובן, לתום השנה. אז אני רושם, נתון בשאלה שלסוף השנה, כתבתי פה 24, נכון? טעות שלי, שלסוף השנה, אז יתרת לקוחות היא נתונה 350, ובנוסף, לסוף השנה שיעור ההלחם, האחוז של החוב הבעייתי, הוא לא השתנה, לתחילת שנה ולסוף שנה אותו דבר, חמישה אחוז. לכן זה אומר שסך הכל יתרת הפרשה לחובות מסופקים לסוף השנה היא המכפלה הפשוטה בין הערכים. למה זה חשוב? כי רק עכשיו כשאני יודע מה יתרת ההפרשה לחובות מסופקים לתום השנה, אני יכול לדעת בכמה היא עלתה או ירדה, שזה מה שהולך לקבוע את סכום ההוצאה לחובות מסופקים. הוצאה לחובות מסופקים בעצם בגסות רבה מתארת את השינוי בהפרשה לחובות מסופקים, את השינוי בחובות הבעייתיים בין תחילת השנה לבין סופה. ולכן, גאיס, אני טוען ביחד איתכם שאם אני יודע שהתחלתי את השנה עם חובות בעייתיים של חמש וחצי וסיימתי את השנה על פי הנתונים עם חובות בעייתיים של שבע עשרה וחצי, אז הפער ההפרש בין יתרת הפתיחה של ההפרשה לבין יתרת הסגירה של ההפרשה, שוב, כשאין חוב אבוד, זו ההגדרה של הוצאות הלחם. וזה בעצם לפי הדלתא ולפי הפער בין הערכים. זה פלאג נאמבר, כן? זה לא היה נתון. חישבתי אותו. גודל הפרשי, אני בודק את הפער בין שני הערכים הללו. בסדר? ה-12 הזה נובע מהפער בין שתי הקצוות הללו. אוי האם אפשר לעשות חמישה אחוז כפול 240 במקרה הזה זה יעבוד, אבל זו לא השיטה הנכונה. כלומר, ההגדרה של הביצוע היא לא זו, במקרה הפרטי הזה מתמטית זה יעבוד. ביקשו ממני לעשות ככה סוג של רוויזיה על התהליך, ואני אעשה זאת בשמחה. אנחנו אומרים, כדי לדעת איך לטפל בהוצאות הפרשה לחובות מסופקים, אנחנו רוצים לדעת. עם מה התחלנו את החוב הבעייתי, עם מה סיימנו את החוב הבעייתי, ואיפה ההפרש. את היתרה של החוב הבעייתי ההתחלתי כבר חישבתי קודם, זה מה שנקרא ישן-ישן, לפני ההפסקה. את היתרה הסופית של החוב הבעייתי חישבתי על פי הנתונים. אילו נתונים? נתון בשאלה שלסוף השנה הלקוחות הם 350, ששיעור ההלחם הוא חמישה אחוזים, ולכן יתרת ההלחם, יתרת החוב הבעייתי, לסוף השנה היא זה כפול זה. ועכשיו, אם אני יודע שסיימתי את השנה עם שבע עשרה וחצי חוב אבוד, והתחלתי את השנה עם חמש וחצי חוב אבוד, אז ההפרש בין חמש וחצי לשבע עשרה וחצי הוא הוצאות ההלחם ואותן חילצתי. על ההוצאה הזו אני רושם פקודת יומן. חובה הוצאות הלח"ם, או הוצאות הפרשה לחובות מסופקים, מה שאתם מעדיפים, 12, וזכות הלח"ם, 12. ואז אני יכול ללכת לטבלה למעלה ולעדכן. מה אני הולך לעדכן? אני הולך לעדכן שההלח"ם העדכני לסוף שנה הוא 17 וחצי, ואני גם הולך לעדכן את הוצאות ההלח"ם, 12. כן, הנה, סחוב אבוד מוסיפים, או יותר נכון מנקים, ואז זה מגדיל את ההפרש. <אז> בכיף, יוסף היקר, ועם הדבר הזה אני עולה לי למעלה, ומנסה לרשום את זה. אז בואו נראה לאט. הנה פה. הדרך הכי קלה לטפל באלחם, גם אם מישהו לא עקב אחריי ולא הבין מה עשיתי, זה להגיד ככה, אחיי ואחיותיי, יתרת הסגירה של האלחם, היא בפירוש ובוודאות לסוף שנה תהיו איתי. זה חמישה אחוזים כפול הלקוחות הנתונים. נגמר אין פה משהו. גם אם לא הבנתי כלום ממה שעשיתי קודם, נתון בשאלה שההלחם העדכני הוא חמישה אחוז מלקוחות עדכני. אז זה אחד. מעבר לזה, השנה חלה עלייה בהלחם מ 55 ל-17.5, ה-12 וחצי הללו נרשמים כהוצאות הלחם בצורה הזו, או אולי, שיהיה לכם יותר קל להבין מאיפה זה בא, אני גם אפנה את זה למטה. כתבתי 12 וחצי, התכוונתי להגיד 12. טוב, אז 12, ונרשום הערה מאיפה זה. למה 12 שי? נרשום פה. הערה. ההלחם לתחילת שנה היה חמש וחצי, לתום שנה הוא שבע עשרה וחצי, הואיל ואין חובות אבודים, הוצאות האלחם הן ההפרש שהוא בעצם שתים עשרה. יאיי! עכשיו אנחנו מאוד שמחים וטובי לב, כי לדעתי אני סיימתי לתקן את כל התיקונים הרלוונטיים פה. איזה כיף, מלאי כבר סגרתי. ועכשיו אפשר לשבת ולערוך את הדוחות כמו סוס קטן. עכשיו, אתם עוד מעט צריכים להיכנס לאביב, אני אתחיל בתהליך עריכת הדוחות, אבל אם מהיר לכם וכולי, תעברו על זה אחר כך, זה לא החלק הקשה של עריכת הדוחות. שוב, תלוי בכם, כן? אתם יכולים לחלוק עליי ולהגיד לי, מה פתאום, שי, לערוך דוחות זה הכי קשה? אבל לדעתי זה לא בהכרח, כי בסך הכל יש לנו תהליך עבודה ונייר עבודה די סטנדרטי, מבחינת דוחות הכספיים, אז בואו נרשום את תהליך העבודה פה ונרשום חברת אריאל נקניקים, דוח רווח והפסק לשנת 2023, ויש לי מבנה סטנדרטי, יכול להיות שינויים קטנים אבל בואו נבין את הבסיס, מכירות, עלות המכר, רווח גולמי, הוצאות מכירה ושיווק, הוצאות הנהלה וכלליות, הכנסות אחרות, יכול להיות גם הוצאות אחרות, אבל לדעתי כן, יש פה הפסדון, אז הוצאות אחרות ויש לי רווח אה, תפעולי. יש לי עכשיו הכנסות מימון, ריביות וכולי, אם רלוונטי, לא בטוח שיש פה, יש, הוצאות מימון, ריביות וכולי, רווח לפני מיסים על ההכנסה, הוצאות מס או מיסים על ההכנסה שנתונים לי ורווח נקי וסיימתי. אז זה מבחינת המבנה, בואו נרשום אותו פה, ופה. איך יש פה, ופה. למטה יש כאן אה, מיסים על ההכנסה או שהיה נדמה לי? לא, הנה יש פה. אה, אז רווח גולמי, רווח תפעולי, מפני מיסים, מיסים. לא, אתם לא תצטרכו לחשב מיסים או משהו מפחיד כזה, כן? רק לדעת שמיסים זה סעיף נפרד, כמו פה. ואז אני מתחיל לעבוד. מכירות. המכירות למעשה מורכבות מהמכירות יחד עם ההחזרות מלקוחות. נגמר, אין לי פה עוד משהו. עלות המכירות לעומת זאת כוללת את מלאי הפתיחה בתוספת קניות, בניקוי הנחות מספקים, הנחות מסחריות והחזרות מספקים ש... שאין פה, ובניקוי מלאי סגירה. שוב, אם זה מהיר מדי, תראו מה עשינו בהגדרה של עלות המכר, פשוט לקחתי את הפריטים שלה שרלוונטיים כאן. אני איזה... מקווה שלא עשיתי איזה טעות העתקה. עשיתי טעות העתקה, מה לקחתי או מה לא לקחתי, אתה אומר. את ההנחות המסחריות מספקים, כן. פה, נכון, יופי. זהו לדעתי, אין פה עוד פריטים, ונעשה פה אנטר, רווח גולמי הוא ההפרש ביניהם. מזה אני רוצה, אוי, עשיתי בטעות פלוס במקום מינוס, מזה אני רוצה להוריד את הוצאות המכירה והשיווק. בואו נראה איזה פרסום, שיווק, הפצה, דברים כאלה. מבחינתי זה רק הפרסום פה. 214, כן. ובניכוי הוצאות הנהלה וכלליות, שזה כמעט כל היתר, כמעט ממש כל היתר, אז בואו נעשה מינוס ומלא דברים ילכו פנימה. Uh, בואו נראה, הוצאות שכר, אם לא אמרו, הנהלה וכלליות. הלאה, אבטחה, אם לא אמרו, הנהלה וכלליות. הלאה, מיסים לא, מיסים זה סעיף נפרד. תפעול, אם לא אמרו כלום, הנהלה וכלליות. כיבודים, אם לא אמרו כלום, הנהלה וכלליות. רגע, אני התבלבלתי, זה לא 214, זה 215, העיניים שלי כבר זקנות, נכון? בואו נלך לפה. כיבודים, יופי, מקווה שאני בסדר. ויש לי כאן עוד פריטים, בואו נראה. ריבית זה מימון, הוצאות ניקיון, אם לא אמרו כלום, הנהלה או כלליות, הוצאות פחת, גם הוצאה כללית, אם לא אמרו אחרת, הפסד הון זה הוצאות אחרות, אז אני לא שם אותו, אבל הוצאות פחת מחשבים, אני כן שם, והוצאות על חם, אני כן שם. עכשיו שואלים אותי בצ'אט, שייקוני, למה הכל בפלוס? כי פשוט בגלל שאני עובד באקסל, שמתי מינוס לפני הכל. אבל אין בעיה לרשום מינוס מינוס מינוס. עוד שאלה שקיבלתי, זה אה, את החישובים צריך להראות אותם, או רק לרשום ערך כספי, רק לרשום ערך, אבל שוב, אם לא בטוחים, שווה לפרט לבודק. הוצאות אחרות, זו לא בעיה, אני רושם פה הוצאות אחרות. אה, איפה אנחנו בהוצאות אחרות, חבר'ה? הפסדו, נכון? שם פה מינוס ושם את הפסד ההון. ורווח תפעולי הוא בעצם הרווח הגולמי, פחות או ועוד כל הסעיפים שבאים לאחר מכן. די! זה מה שנשאר? טוב, הכנסות מימון. אני אראה הכנסות מימון, הכנסות ריבית אני רוצה. הוצאות מימון, הוצאות ריבית, ורווח לפני מיסים על ההכנסה. האמת שזה אפס, לדעתי, נכון? מקרה מאוד פרטי. מיסים על ההכנסה, למרות שלא הרווחתי, היה פה איזה אירוע עם מס הכנסה, ושילמתי מיסים. כרגע לא ניכנס למתי זה יכול להיות, ניקח את זה as is, והרווח הנקי בעצם יהפוך להיות הפסד נקי. זהו. עכשיו, כמובן שיש לנו עוד גם לעשות את המאזן, אבל אני לא אלאה אתכם, כי אתם צריכים להיכנס בשמונה לאביב. אני אדאג לשבת עכשיו, לא אחר כך, לבנות לכם את המאזן, להעלות לכם את ההקלטה, למי שירצה לחזור עליה, וכמובן אני אהיה זמין בהמשך הערב לשאלות בפניות למרצה אם צריך. אז אני לא בורח, אבל מבחינתי את החלק המוקלט אנחנו עוצרים כאן. תודה רבה לצופים בבית, תודה משמעותית לנוכחים באולפן. אנחנו עוד נהיה בקשר בזמנים טובים, ושיהיה לכם יום נעים, נטול בלאגן. ז'ידיל.